איתמר בן גביר והחברים שלו במפלגת עוצמה יהודית מספרים לנו כבר כמה שנים שרק הם יודעים איך להיות חזקים מול האויב. מה שהם לא סיפרו לנו זה שהאויב שלהם הם משפחות החטופים בעזה. כי זה היחס שהם נתנו היום לבני משפחות החטופים שהגיעו לכנסת, לוועדה לביטחון לאומי, וביקשו מבן גביר ומהחברים האלה שלו לא לחוקק עכשיו חוק עונש מוות למחבלים, כי אולי זה לא חכם שממשלת ישראל תזכיר עכשיו בכלל שיש ישראלים חיים בשבי חמאס את המילים עונש מוות או הוצאה להורג. חמאס מנסה לנצל אותך, כן. זה בדיוק מה שאני מנסה, ואני לא מרמז, אני אומר את זה בשפה מאוד גלויה. כן. מה נראה לך? אז אל תדברי על עונש מוות למחבלים עכשיו. מה נראה לך? תחכי. שאנחנו לא חייבים לדברים עלינו במחשב. למה אתם מעמידים אותנו במקום כאילו שאנחנו לא מעמידים במקום הזה? אין לכם מנדט על הכאב. אין לכם מנדט על הכאב? אין לכם מנדט על הכאב. ואגב, גם אם יש לכם, אל תיתנו את המנדט הזה לעוצמה יהודית. הבא בתור ברשימה שלהם זה נונצ'קו עם עיניים. איזו בושה. חברי כנסת פטריוטים אלק, אוהבי ישראל אלק, צועקים על משפחות החטופים, וזה עוד לא הכל. אחרי הדיון, בן גביר פרסם תמונה שלו מחבק את גיל דיקמן, אחד מקרובי המשפחה של החטופים, כאילו כדי להראות כמה הוא דואג להם, שזה באמת צעד ציני ומגעיל לאור מה שקרה שם בוועדה, ובאמת דיקמן פרסם בתגובת ציוץ וכתב, תוריד ממני את הידיים שלך, אמרתי לך אל תחבק אותי, בכל זאת חיבקת, אמרתי לך אל תסכן את האהובים שלנו, בכל זאת סיכנת, הכל בשביל התמונה. בושה, פשוט בושה. וגיל היקר, כולנו איתך, ואם נלחצת מהחיבוק אני יכול להרגיע אותך, זה כן היה אקדח בכיס שלו, שלו ושל כל החברים במפלגה שלו. אני רוצה להגיד לכם משהו לאלה מכם שבחרו לכנסת באנשים האלה בעוצמה יהודית. אני מבין אתכם, באמת אני מבין אתכם. עוצמה זה דבר טוב? בטח ליהודים, העם הנרדף שעבר פרעות ושואה, וגם במדינה שלנו, בלב המזרח התיכון, אנחנו מוקפים באויבים אכזריים. אנחנו צריכים עוצמה. אז כשבן גביר הבטיח עוצמה ומשילות ולהראות לערבים מי פה בעל הבית, הצבעתם לו. 500,000 ישראלים בחרו ברשימה של בן גביר וסמוטריץ', בין היתר, גם בגלל סרטון הבחירות הזה. ואזהרה? זה מלחיץ. צחי, הם נכנסו לבניין. צחי, הם בחדר מדרגות שלנו. צחי, הם מחוץ לדלת. צחי, הם באים עם סכינים. צחי, הילדים. אסור שתרחישי הימים של שומר חומות 2 יתממשו לכדי מציאות. ישראל חייבת להתעורר. הגיע הזמן להיות בעלי הבית. צחי, אתה צריך עזרה? מים? חובש? את הפתק שלך בחזרה? כי זה, התרחיש הזה, זה בדיוק מה שבן גביר הבטיח לך שהוא ימנע. הוא אפילו התעקש לקבל את המשרד לביטחון לאומי וקיבל. הוא גם קיבל את התקציבים שהוא רצה ואת הסמכויות שהוא רצה. ובמה כל זה נגמר? נתתי לשב"ס הוראה לסגור באופן מיידי את המאפיות גם בכלא נפחה, גם בכלא קציעות. בעיניי לא מתקבל על הדעת שמחבלים, שרוצחי ילדים, שרוצחי נשים יקבלו פיתה טריה, לפה טריה כל בוקר כאילו הם במסעדה בשכונת התקווה. אני אעשה הכל כדי שזה לא יקרה במשמרת שלי. תגיד, אתה לא אפוי? לפות? פיתות? אחרי כל ההצהרות המתלהמות והאיומים הבומבסטיים, בסוף זה ההישג הגדול של בן גביר מאז שהוא אחראי על הביטחון הלאומי שלנו. הוא סגר לאסירים הביטחוניים את המאפיות בבתי הכלא. והוריד להם את זמן המים החמים במקלחות לארבע דקות. אם המאבק שלנו בחמאס היה להראות למי יש יותר גדול, אז כן, לקלח אותם במים קפואים בהחלט מדגיש את העוצמה היהודית שלנו. אבל הביטחון הלאומי שלנו, זה לא ממש עזר. אתם יודעים מה עוד לא עזר? חבורת הפירומנים שבן גביר הכניס לרשימה שלו, כמו למשל צבי פוגל, שיום אחרי הפרעות בחווארה, זוכרים? דאג להרגיע את השטח כמו נציג ציבור אחראי. אתמול יצא מחבל מחווארה, חווארה סגורה ושרופה. זה מה שאני רוצה לראות. תת אלוף במילואים צבי פוגל, המבוגר האחראי במפלגה שיש בה גם את לימור סון הר מלך, אישה שתומכת באמירם בן אוליאל, שהורשע ברצח הנורא של משפחת דוואפשה. אני לא תומכת ברוצח. אני יודעת שהוא חף מפשע. אני יודעת שאמירם חף מפשע. האיש הקדוש הזה,
שבאמת אני חושבת שהוא סובל שם בשביל כל עם ישראל. אם אפשר, בבקשה, להוריד אחד מהספירה של כל עם ישראל. אני לא צריך שהרוצח הזה יסבול בשבילי, אני סובל פה מספיק לבד. בטח כשאני רואה שחברת הכנסת סון הר מלך הולכת, תוך כדי מלחמה, לשאת דברים בטקס הזכרה למאיר כהנה? מה שכן, לזכותה יאמר שהיא לפחות נושא דברים, בניגוד לחבר שלה למפלגה, אלמוג כהן, שנושא קולות. תראו, הקונספציה כשלה, הגדר נפרצה, לצעוק ברה ברה על חמאס. ניסינו? לא ניסינו. אתם מבינים, כן? הצבעתם עוצמה יהודית, זאת העוצמה שקיבלתם. חבורה של אנשים גסי רוח, מתלהמים, לא חכמים, שיודעים רק לצעוק ולעשות פרובוקציות וחיקויים של חיות משק. זה מה שנשאר מההבטחות של בן גביר, מהעוצמה היהודית שלו. אנחנו היהודים תמיד קראנו לעצמנו עם הספר, התגיינו בשכל שלנו, במוח היהודי, במספר הגבוה של יהודים שזכו בפרסי נובל. עוצמה הייתה חסרה לנו. לאורך ההיסטוריה רדפו אותנו, פגעו בנו, רצחו אותנו, כי היינו חכמים, אבל חלשים. ואז בן גביר הבטיח לנו עוצמה, עוצמה יהודית, ומה שקיבלנו זה טבח 7 באוקטובר, האסון הכי נורא בתולדות מדינת ישראל, והיום גם את הצעקות המבישות האלה על משפחות החטופים. זה מה שקיבלנו, את בן גביר ואת החברים העלובים שלו. נשארנו בלי מוח ובלי כוח.